שלום לכם, ברוכים הבאים לגבי מסביר בכיף. היום אני שוב בחוץ להסביר איך פותחים בקבוק שתייה, בקבוק זכוכית, כשאין לנו פותחן. אז השיטה שאני אראה יכולה לעבוד עם מזלג, או שזה דבר שיש בכל בית. והשיטה השנייה היא מצית רגילה או מצית קליפר, שזה דבר שסיכוי יחסית גדול למצוא אותו בחוץ. אז איך זה עובד? אנחנו לוקחים את האצבע שלנו, האצבע המורה, אני מעדיף לעשות את זה עם היד החלשה, תופסים את הבקבוק בצוואר שלו, ובחלק היחסית עבה, זאת אומרת התחתון של האצבע, אנחנו נצטרך להשתמש. לוקחים את המצית, עם קליפר זה יחסית מאתגר כי היא עגולה, עם מצית מרובת זה מן הסתם יותר קל, ואותו דבר עם מזלג, ואז אנחנו בעצם משינים על האצבע, ואת האצבע אנחנו מעלים ככה שיווצר פה לחץ עם השיניים של הבקבוק. ואנחנו מחזיקים חזק את האצבע הזאת, אתם רואים אני מפעיל פה כוח כדי שכשנעשה את התנועה הזאת עם המצית או עם המזלג עם מה שלנו ביד, אז זה בעצם מקפיץ את הפקק. אוקיי, זה נראה ככה. והמשקה פתוח, אפשר לשתות. תודה שצפיתם בגבי מסביר בכיף. להתראות.